הקדמה לדף כט במסכת מגילה. אנחנו ממש אוטוטו מסיימות את המסכת, שזה מרגש נורא. ומה שעוד ריגש אותי בדף כט זאת הברייתא, שבה רבי שמעון בר יוחאי מלמד אותנו, שגם כשאין לנו בית מקדש, גם אחרי החורבן, השכינה נמצאת איתנו. ואיפה היא נמצאת איתנו? בבתי הכנסת שלנו. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו למרות שאין לנו את בית המקדש שבו עובדים את עבודת הקורבנות. ובו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, אבל כן יש לנו בתי כנסת, ויש לנו תפילה בהם, יש לנו את האפשרות להתקרב, ויש פה סיפורים מעניינים על איך המוראים שונים מתפללים במקומות שונים, וממש שומעים ומרגישים את השכינה. הדיון אחר כך ימשיך לבתי כנסת של בבל, שבעצם יום אחד הם אמורים להיסגר, כי כולם יעלו לארץ, ומה יקרה איתם? החשיבות של לימוד התורה והתפילה במקום מסוים, במקום שמקדשים אותו. והשכינה נמצאת בו, למרות החורבן ולמרות הכל, אותי זה ניחם. דף מקסים, לכו ללמוד את הדף השלם.